רייך איתנו על הקו, בוקר טוב. בוקר טוב, מה העניינים? אצלנו הכל טוב, אז אתה משתתף בגמר הגדול ביום חמישי עם שיר מספר 3, איך ההתרגשות לקראת ההופעה? גדולה גדולה, תשמע, התחרות הולכת להיות לא פשוטה בכלל, כפי שזה נראה. ומה... שירים טובים, חבל על הזמן. כן, האמת, התחרות, כמו שאת אומר, מאוד קשה, ואיך אתה מעריך ככה את הסיכויים שלך? אני מעריך שהסיכויים שלנו, שלי לעלות, הם טובים מאוד. יש לנו שיר שהוא מדליק, שמשלב בין מזרח מערב, איך תדע, איך כל, אני אצליח לכתוב שיר על מקצב מרוקאי, עם ליין בס לטיני וכל מיני אלמנטים אירופאים. בסופו של דבר, אני מאמין ש... השיר שלנו הוא פשוט בולט, הוא בולט בנוף האירוויזיוני, הוא יבלוט בנוף האירוויזיוני, וכתבנו פה שיר לא כדי לקחת את הגמר, ולא כדי, אנחנו כתבנו, וגם לא שיר כדי לייצג את ישראל, אנחנו מאמינים שזה שיר שאשכרה יכול לנצח באירוויזיון, זה הקו המנחה שלנו כרגע. השופטים במשדר, תפעת במשדר הראשון, השופטים מאוד אהבו את השיר שלך, גם חלקם, רובם הגדול גם באמת הצביע לך. אתה חושב שזה יחזור על עצמו גם בהופעה שוב ביום חמישי? זה היה מדהים ומרגש, וגם אני, יש לי רק לקרות שכן, כי אני חושב שהשופטים הם אנשים שמבינים עניין, ושהם באמת ראו את הייחודיות של השיר, הם ראו את הייחודיות של השיר שלנו, ובסופו של דבר, כמו שאני זוכר שדאץ אמר ופסטר אמר, שניים מהשופטים בפאנל, זה ש... בסופו של דבר אנחנו צריכים לשלוח מישהו שיוכל לייצג את ישראל בכבוד. בעיניי זה תחרות שהיא הרבה הרבה מעבר למוזיקה. אנחנו פעמים תופסים אירוויזיון כמין כזה תחרות שירה מאוד גדול, שזה נוסף וגדול ויפה. אני לא יודע עד כמה היינו יכולים לקשור את המילה ערכים ואהבת הארץ לתוך הדבר הזה, אבל לדעתי... במת האירוויזיון באירופה יכולה לשמש לנו כפלטפורמה אדירה לבוא ולראות לעולם באמת מה זה ישראל שלנו, הישראל אחרת שהם לא רואים בחדשות כל יום, ואפשר לעשות עדים. אני באמת מאמין שאנחנו יכולים לעשות שם הרבה בלגן ושיכול להיות מדהים מדהים. שאלה, גיטרה, תשבר על הבמה? הבנתי שקראת הוויינט. לא רק, כנראה, לא רק. נשמע, אנחנו במזרח התיכון, ובאמריקה מותר לסבור גיטרות על הבמה. נראה לי שפה לסבור גיטר על הבמה, א', יפתחו על העיניים, יגידו מה הוא שובר גיטרות בימים האלה, אין לאנשים כסף. איפה החוצפה הזה, א' וב', לא נראה לי שאנשים פה הם הרד רוקרים אולי כמוני ויעשו דבר כזה. ותכלס חרם על הכסף. לא הפעם. השיר הולך להישאר אותו דבר מבחינת העיבוד, מבחינת, זאת אומרת, בהנחה ואתה לוקח. אז ממש ישמע אותו דבר באירוויזיון או שאתה מתכוון לשנות? תשמעו, זה כבר האמת תלוי באירוויזיוניסטים. צריך לראות מה יקרה עם זה. אני מאמין שהשיר יישאר ממש פחות או יותר אותו הדבר. אנחנו אוהבים אותו, יש בו משהו מאוד אותנטי, ודווקא הקטע המדליק בו זה... הקטע האתני הזה שהוא הקו המנחה בעיניי, והוא מה ש... כל מי שישב בבית יום חמישי ירים את הווליום בטלוויזיה ויקום מהספה ויזיז את התחת מסיבה. יהיה מדהים. באמת שבאמת זה אחלה אחלה כיף של שיר. ורק שאלה לקראת סיום, אתה עולה כלומר, כולם עושים את זה, כל הסרט הפנליסטים מופיעים בעצם פעמיים, יהיה איזה שינוי קטן בהופעה בגמר, או שזה יהיה בדיוק אותו דבר? כמו בחצי גמר, אותו דבר. כן. יהיה שינוי, אנחנו, השיר יהיה בעצם אותו שיר, אבל אני מדבר על ההופעה. מבחינת ההופעה אנחנו נחריף קצת את ההופעה, זה יהיה מעניין. אוקיי, אז שווה לחכות. אז רון ויינרייך, שיר מספר 3, Love is One. נכון, ורגע לפני, אנחנו על כל שיר החלטנו שאנחנו אומרים למה שווה, אפרופו על מה שאמרת על ויינט, אז אנחנו, הם אמרו למה כן ולמה לא, אנחנו החלטנו ללכת דווקא על הלמה כן ולא על הלמה לא. אז כן, אז אנחנו, רון, למה כן? למה רון ויינרייך? אני חושב שזה שיר, כמו שהוא אמר, שילוב של רוק ואתני, שאת אומרת,
בדרך כלל גם באורוויזיון נתנו, היו הרבה שירי רוק, אבל לא היה את השילוב הרבה, זאת אומרת לפעמים היה, אבל זה משהו מיוחד לעשות את השילוב בין רוק לאתני. והוא גם פרפורמר, רון, פרפורמר מצוין. אז אנחנו רוצים לאחל לך בהצלחה, ולומר שהשיר שלך הוא שיר מספר 3, וכל מי שאוהב את השיר שלך מוזמן לשלוח ממש עכשיו את הספרה 3 למספר 60-20. תודה, אוהב אתכם. אוהבים אותך חזרה. גם אנחנו, והמשך יום טוב, ונתראה בגמר, יום חמישי. ביי. כן, באמת שיר מקפיץ, שיר לא רע בכלל, שיכול לעשות לנו טוב באירופה. נכון, ואנחנו...